רבקה, שלום. אני שמח שאת בזמן קצר כל כך נהנית לבקשתי להתראיין. אני מבין שהוצאת כרגע תקליטור שירים בלדינו, ואת יכולה לספר קצת על עצמך ועל התקליטור. כן, תקליט של אוסף של שירי לדינו שנקרא אי ג'מיה, והוצאתי אותו אחרי פרויקט משותף שלי ושל הגיטריסט שלי יואל סיגל, של 5 שנים בעצם של נגינה משותפת. והפרויקט הזה בעצם נולד עם המעבר שלי לארצות הברית, ואז בעצם גם התנתקתי מעט מהעולם האקדמי. לפני זה הייתי מרצה באוניברסיטת בר אילן, והתקליט הזה בעצם נולד תוך כדי תהליך או מסע ארוך ומייגע, מה שנקרא, אל השורשים שלי כספרדיה. והתקליט כולל שירים מוכרים יותר, שירים מוכרים פחות. תשמע, זה קטע קטן, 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 רק כדי לשמח אותי. כדי לשמח. טוב. Una pastora io ami, una hija hermosa, amiciques, io la adori, mas que ella no ami. De amiciques, io la adori, mas que ella no ami.